The attack is psychological and powerful. The attack is psychological and powerful. שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו ב-Choose Love Not Fear, שמי הוא שלי בנדל רולינגס, והיום מצטרף אלינו רופא ובעל תואר שני במנהל עסקים בינלאומי, פעיל חברתי על בסיס התנדבותי אידיאולוגי, דוקטור סורין שפירא, נעים מאוד, תודה רבה שהצטרפת אלינו, מה שלומך? תודה רבה, גם אנחנו בסדר בהינתן הזמנים, נקווה לעניינים טובים יותר. אכן, בוא תספר לצופים שלנו טיפה יותר על עצמך, איך אולי הגעת להתחבר עם הארגון הזה, הקבוצה שנקראת ישראל יוצאת מארגון הבריאות העולמי, מה גרם לך להצטרף אליהם? אני בתוך הפעילות הזאת, כשראיתי שהמצב בארץ הולך ומדרדר, וזה התחיל עוד תקופת בלפור, עוד זה מדבר והנה זה בא, ומי שבא זה בעצם אותה הונאת הקורונה, שאני מראש מגדיר אותה כהונאה, כי די מהר הבנתי שדברים שם לא מסתדרים, והנה עברנו את התקופה הזאת, וכל שאנחנו מבינים היום, זו הייתה רק יריית הפתיחה, באיזשהו תהליך ארוך זמן שנמשך הרבה מאוד שנים, והגענו לפה כאשר אנחנו מבינים שמה שמתגבש זה הסיוט הכי גדול של האנושות, שזה בעצם לחזור חזרה אלפי שנים אחורה לתקופת העבדות, כאשר הארגונים הבינלאומיים, כמו ארגון הבריאות העולמי והאו"ם, וכולם מנוהלים ומתוזמרים על ידי הפורום הכלכלי העולמי, שהם ארגונים בלתי נבחרים, שלא נבחרו על ידי אף אחד, הם הולכים לשנות את המציאות חיינו, במה שהם עצמם מכנים New World Order, דהיינו סדר עולמי חדש. אני לא בטוח כמה זה חדש, או ההשראה שלו היא מהסדר העולמי הישן, אבל זה מה שהם טוענים. ואיך נתקלת בקבוצה הזאת? דרך מדיה חברתית או... כן, אנחנו באיזשהו שלב, מי שנמצא, כל אחד מתחיל להכיר אחד את השני, ואני למעשה לא זוכר איך הגעתי בדיוק, קיבלתי הזמנה לאיזושהי קבוצה, אני נכנסתי וזה נשמע לי מאוד הגיוני ומה שהם טוענים, ולאחר שקראנו את הדברים, הבנתי שהסיוט הגדול, אפילו יותר מהסיוט הגדול הולך להתממש, תחת המחסה של ארגון הבריאות העולמי. מה כרגע, אולי תוכל כאילו טיפה לעדכן אותי, כי אני עוקבת נלהבת של ישראל יוצאת מארגון הבריאות העולמי, אני עוקבת אחריהם בפייסבוק, תתקן אותי אם אני טועה, אבל אני חושבת שהיית גם באחת הוועדות בכנסת שהיו לא מזמן עם יונתן סגב. כחלק מהפעילות בקבוצה, זמנו והתבקשתי להביע דעתי על חלק מהדברים, ועדת חוקה, חוק ומשפט בראשות שמחה רוטמן. אמרתי את דבריי שם, כמובן במגבלת הזמן, כי יכולתי להגיד עוד ועוד, אבל יותר טוב מכלום, ונדמה לי שהדברים נפלו על אוזניים קשובות, ואני מקווה דברים לא רק יישמעו, אלא גם יטופלו. זהו, שאני גם
קצת רקע שלי שאני עוקבת אחרי כל המתרחש, ממה שאני מבינה, שוב, תתקן אותי אם אני טועה, יש את אומנת המגפות, אנחנו כולנו יודעים בעצם לאן זה הולך עם האמנה הזאת, שהיא אמנה מסוכנת בעצם לחירות הפרט, אבל אחרי, באיזה שלב מסוים, באמצע השנה ככה, בסביבות מרץ, היה אספה בג'נבה, נכון? קצת, אבל בעיקרון די, הם במרץ הם פרסמו איזושהי טיוטה, מהמם. שהייתה אמורה להיות טיוטה סופית, כי על פי התקנון של ארגון הבריאות העולמי, אתה צריך לתת כמה זה, 3 חודשים טיוטה לעיון לפני העצרת הכללית. זאת אומרת, מדינות חברות אמורות לקבל 90 יום לעיון בהצעה, בתקנון המתוקן ששינו אותו, כדי לדון עליו. עכשיו, אנחנו נצטרך פה לדבר על שני דברים. יש את התקנון, תקנון ארגון הבריאות העולמי, שזהו תקנון ישן, וישנה טיוטה לשינוי התקנון, מה שנקרא amendments, זאת אומרת, שינויים, תיקונים, ויש את האמנה. שני הדברים הם בעצם מקשה אחת שהם חולקו לשני מסמכים שונים, כנראה בסיבות אסטרטגיות שונות. התקנון בעיקרון הוא קיים, והוא מנסה להסדיר, למרות שהוא כבר עבר שינוי פעם אחת ב-2005, אם אינני טועה. ובו הם הגדירו מגפה באיזושהי הגדרה, סליחה, 2008. הגדירו את המגפה כאיזשהו משהו נזיל, אין לזה קשר לחומרת המחלה בכלל. ובשינויים שהוצאו במרץ, הם בעצם החמירו את הדברים, הם הפכו את הארגון מארגון מייעץ, מארגון שתפקידו לחבר ולגשר בין מדינות חברות, מארגון שאמור להתערב במקרים חריגים בצורה מאוד מאוד ניטרלית, הוא הפך להיות לארגון ביצועי. וזה אומר, בין הדברים שהם דורשים שם, גם בתקנון ואגב גם באמנה, שמדינות חברות יבצעו שינויים בחקיקה הפנימית שלהם, כדי שיוכלו להתיישר עם התקנות של ארגון הבריאות העולמי. הדבר בעיניי הוא פגיעה חמורה מאין כמוה בריבונות הלאומית של כל מדינה ומדינה. במה זה מתבטא? זה מתבטא שישנו גוף לא נבחר, ארגון הבריאות העולמי, שיכול לקחת החלטות, והחמור מכל, בהחלטה של איש אחד, המנהל הכללי, של טדרוס, במקרה הזה, יכול לקחת החלטה שבאזור מסוים, או במדינה מסוימת, יש מצב לדאגה בינלאומית, מה שנקרא, international concern. איך הדבר הזה? נכון שיש איזו ועדה מייעצת שאמורה כאילו לרסן, אבל הוא הקול הדומיננטי בדברים, וכבר היו מקומות שהוועדה המייעצת לא מצאה לנכון, לדעתי זה היה משהו לאחרונה, זה היה בקונגו עם איזושהי מחלה, למרות זאת הוא הכריז על דעת עצמו. עכשיו, הדבר הזה יש לו השלכות, לפני שאני מדבר על השלכות, אפשר להזכיר רגע מי זה האיש הזה, שכל כך מנסים להסתיר חלק מהדברים. האיש הזה הוא היה בזמנו שר החוץ של אתיופיה. ולפני כן הוא היה פעיל במחתרת הטיגריס. לפי מה שנמסר, הוא אחראי על לא מעט מעשי הרג שבוצעו. הוא הוגדר אז כארגון טרור, אבל אתה יודע, גם אצלנו בזמנו אמרו על האנגלים כינו את בן גוריון מחבל, ואנחנו אמרנו שהוא לוחם חופש. אתה יודע, זה תלוי מאיפה מסתכלים. כן. אני כרגע מסתכל על התוצאה הסופית, שהוא היה אחראי... בתכלס, כן. כן, בתכלס, הוא היה אחראי על הרבה הרג רב, הם מדברים על מעל 10,000 איש, אולי אפילו יותר, אני לא זוכר את המספר, אני לא רוצה... ואחר כך
שר חוץ, הוא היה אחראי לטיוח של התפרצויות כולרה באתיופיה. ככה לפחות היה רשום במקורות שונים, ביניהם ויקיפדיה, שהתחיל קצת לעבור שינויים עם הזמן. עכשיו, זה האיש. עכשיו, החלטה של איש כזה אומרת כמה דברים. קודם כל, ברגע שהוא מכריז על מצב חירום, הוא יכול לסגור הכל. גבולות, גם אם המדינה מחליטה, לפני כן הוא מאפשר יומיים, 48 שעות למדינה להסביר למה הוא לא צודק, ואם לא, אז מה הם עושים כדי. זאת אומרת, מראש הוא נכנס לאיזשהו מצב, המדינה היא אשמה. זאת אומרת, המדינה צריכה להוכיח שאין לה אחות, שזה מצב לא הגיוני לגמרי. והיה ולא מגיעים לעמק השווה, וההחלטה היא שזה מצב חירום, הם מתחילים הסגרים. זאת אומרת, המדינה יכולה להחזיק את הגבולות פתוחים, אבל מי שיוצא, וזה מחייב את שאר המדינות, מי שירצה לצאת מאותה מדינה, נניח מישראל, ולהיכנס לאחת ממדינות אירופה, בהחלטה כזאת, כל האיחוד האירופי יהיה סגור. כך שבפועל, אם שאר המדינות מתחייבות להישמע ולקבל את ההכרזה שלו כמצב חירום, מתחייבות בעצם לא לקבל. אז זה נכון שאנשים יכולים לשבת פה בשדה תעופה לצאת, לא יהיה מי שיפתח להם את השער שם, לא ייתנו להם להיכנס, המטוסים לא ייצאו בכלל, זה לא רק תנועת נוסעים, זה יהיה תנועה של סחורות גם. בסך הכל זה יכול לעשות. ואתה מגיע לאיזשהו מצב של מעין אמברגו. כן. אתה יודעת מה, למה מעין? זה ממש אמברגו, כי ברגע שסוגרים לך סחורות, ואתה מתחיל עם בדיקות ביטחוניות, ובדיקות סתם שלא קשור, כמו שהיה בתקופה עם הקורונה. חיפשו את הקורונה על משטחים, והרי כולם יודעים שנגיף לא יכול להתקיים מחוץ לגוף חי מעבר ל-15-20 דקות. וזה משהו שלמדנו בבית ספר לרפואה, וחיפשו פה את הנגיף שבוע ו10 ימים אחרי ההדבקה. זה דבר הזוי, זה דבר שלא מבוסס, זה, איך מישהו אמר, זה דברים לשעת סיפור, כדי להפחיד את האנשים, אין לזה שום קשר. עכשיו, הדבר הזה גורם לקשיים מאוד גדולים, ומייקר מאוד את המוצרים. זאת אומרת, הופך את הייצור לא משתלם, והופך את היבוא ליקר ביותר. וזה בין ההשלכות. מעבר לזה שיש להם באיזשהו מקום, יש סעיף שמאפשר להם לשלוח פקחים ולשלוח יחידות ליישום, לבדוק את היישום של החלטות הארגון הבריאות העולמי, ולאחרונה היו כמה מדינות, ביניהם אוסטרליה, כמה שקראתי, שהם העבירו חקיקה שמאפשרת לעובדי ארגון הבריאות העולמי לבצע חיסונים בכוח באזרחים אוסטרליים. אני חושב שזה קנייה, לדעתי גם בניו זילנד זה עבר. בדיוק באתי להגיד. זה למכור את האזרחים, את החופש של האזרחים. עכשיו, זה מסמך אחד. המסמך השני הוא האמנה. לגבי התקנון, היה שם פיאסקו לא נורמלי. למרות שהייתה צריכה להיות טיוטה עם 90 יום לעיון והגשת השגות, הם המשיכו לבצע שינויים בטיוטה הזאת, לא רק עד העצרת שהתחילה ב-26 או 25 ליוני. זה היה שבוע אחרון, לא יוני, למאי. למאי. זה היה שבוע האחרון של מאי, והסתיימה בשבת בראשון ליוני. הם עשו שינויים תוך כדי, שזה דבר נוגד את התקנון, איך שלא מסתכלים על זה, זה נוגד, כל השינויים האלה שבוטו, והמחטף הגדול זה שהם הצביעו עליו באישון לילה, זה היה משהו לכיוון 12 או אחרי 12 בלילה, וההצבעה הייתה כזאת שמעט מאוד אנשים היו במליאה, ואמרו, אם יש מתנגדים, אף אחד לא הרים יד, אז אמרו, כן, הייתה הצבעה והסכמה באחד. הייתה נוכחות חלקית, לא ניתנה אפשרות להצביע מי נגד, מי בעד, עשו את זה באישון לילה, זה פשוט מחטף. כן. מחטף שהוא לא תקין. זה לא עושה גוף שיש לו רצון טוב. את זה, דבר כזה עושה גוף שרק מחפש להתגנב. עכשיו, זה מסמך אחד. המסמך השני זה האמנה, שלשמחתנו עדיין לא אושרה, נדחתה על הסף.
אבל האמנה הזאת היא ממש לא אמנה. אני קראתי אותה, וכשאתה מסתכל במבט ראשון, אתה אומר, "וואט, זה נחמד, זה דברים יפים, ועקרונות בסדר." אבל מה שהטריד אותי שם, שיש איזשהו קונספט שנקרא One Health. One Health זה גם איזשהו ארגון שמתקיים והולך להיות הרוח הנושמת בתוך האמנה הזאת, ומי שעומד בראש הארגון הוא גם זה שבדק מטעם ארגון הבריאות העולמי את הנושא הזה של דליפת הנגיף מסין, מבוהאן. וואו. זאת אומרת, יש שם אנשים שדלת מסתובבת. אני ברח לי השם כרגע, אפשר לראות בקלות, והוא גם חבר מאוד קרוב של פאוצ'י, הידוע לשמצה. טוב, אז רגע, One Health, מה הארגון הזה קשור לכל האמנה הזאת? העקרונות שלו הם יהיו אלה שינחו את הפעילות של האמנה. והעקרונות שלו אומר שהבריאות האדם לבדו לא מספיק. זה צריך תכניס בתוך הדבר הזה את נושא המשק החי, את נושא התזונה, את נושא הפארמה, הטיפולים, את נושא האנרגיה, הכל בעצם. עכשיו כשאני מסתכל על האמנה, אני אומר, משהו פה לא מסתדר לי פה, מכיוון שלמדתי מנהל עסקים. זה הזכיר לי איזושהי תבנית מסוימת, תבנית של הצהרת כוונות או מסמך כוונות להקמת חברה. ואז הבנתי שבעצם האמנה הזאת היא לא באמת אמנה, אלא הופכת להיות תאגיד עולמי. אני בוועדה, עלתה לי המילה קונגלומרט, אבל זה בדיוק זה. קונגלומרט זה צבר של גופים כלכליים, של תאגידים, זה אפילו יותר גדול מתאגיד, שמרוכז תחת גג אחד. וכמו שדיברנו קודם, הוא ירכז בתוכו את נושא הבריאות הציבורי, ירכז בתוכו את נושא הטיפולים, הפארמה והפעולות, הנחיות, הוא ירכז בתוכו את הדיאגנוסטיקה, עם איזה דברים אתה הולך להבחן מה, הוא יאגד בתוכו את נושא התזונה, ואנחנו כבר שמענו פה כל מיני רעיונות של מזון מחרקים וכל מיני דברים שדעה לא מקבלת את זה. לשיפור התחממות כדור הארץ, זה לעזור לפלנטה. תחת ההתחממות... זה חלק, זה נגזרת, נכון, זה האקלים, וזה נגזרת של האנרגיה. כן. ופארמה אמרנו, ותזונה אמרנו, ואנרגיה אמרנו, ומכיוון שכך, אנחנו יכולים להבין שגם עניין של מה שאנחנו נלבש, וכמה נלבש, זה יהיה גם כן חלק מהדברים. אז בעצם הוא הופך להיות תאגיד ששולט בכל. ומי שזוכר את המבנה הפירמידלי בכל המדינות, הוא מבין שבעצם גוף אחד שהוא בא עם כסף, סכום כסף מאוד קטן מהבית, קונה את השליטה בחברה אחת, שעם הלוואות של מישהו אחר קונה את השליטה בתאגיד, שעם הלוואות ממקום אחר היא קונה את השליטה על עוד תאגידים, וככה זה נוצר. זה סוג של פירמידה של קבוצת אנשים שהולכים לשלוט בכל. ומי שירצה, חושב שאני טועה, שיגש לעיין בתוך הבורסה, בגוגל או מה שלא יהיה, מי זה בתי ההשקעות האלה, ונגארד, מי זה בתי ההשקעות האלה, בלקרוק, שאגב, הנגיד סטנלי פישר, שהיה נגיד הבנק בישראל, הוא אחד היועצים החיצוניים שלו, או היה לפחות, ומי זה סטריט סטייט, אלה 3 בתי השקעות, שיש להם אנשים שמחזיקים בבעלי עניין, הזהות שלהם מטושטשת בתוך גלגול של חברות קש, ויש להם החזקות צולבות אחד בשנייה, ושניים או 3, ושלושתם מחזיקים בלמעלה מ-70% מכלכלת העולם. אז אפשר להבין שלקחים את זה והופכים את ה-70% עכשיו ל-100%, וזה טעם הסיפור. עכשיו, זה תהליך, ולמה אמרתי בתחילת דבריי שהקורונה זה יריית הפתיחה, כי התהליך המזדחל הזה של ריכוזיות במשק, זה היה לא רק בישראל, היה בכל העולם. וכל התאגידים האלה הרב-לאומיים, הם בעצם, הם צברו כוח
על ידי רכישות, חלקם לא הגיוניות. אגב, אני הסתכלתי פעם וקראתי כמה מאמרים על רכישות פארמה בעשור האחרון. היו שם רכישות שהיו מעל לערך החברה בשוק, הערך הבורסאי של החברה. הייתה מה שנקרא רכישה אסטרטגית. זאת אומרת, הם רצו פשוט שליטה. וככה הגיעו ורכשו חברות, אחת אחרי השנייה, ואין תחרות. לא תהיה תחרות, לא יהיה שום דבר. מצטרף אלינו מנואל שוב לראיון. רציתי לשאול אותך, כן, כי אומרים שאין בעצם עדיין כאילו לארגון הבריאות העולמי כל כך שליטה, אבל רציתי לדעת מהי דעתך על המצב שקורה עכשיו בעזה למשל, בחיסון הפוליו. הם עשו עכשיו ממש מבצע של חיסונים, לא? גם לילדים של עזה וגם לחיילים. כמה שאני התעדכנתי, מדובר בזן 2, לא בוצע בארץ, כנראה שלא היה במיוחד נפוץ. בעזה, בגלל המצב היום, שלשולים וכל מיני מחלות יכולות להופיע, השאלה היא איך מגיעים למסקנה שמדובר בפוליו. אם שוב אנחנו מדברים על אותו PCR, שהוא לא אמצעי הבחנתי, ואז אנחנו מגיעים למה שדיברנו קודם, על דיאגנוסטיקה, על השליטה בדיאגנוסטיקה, אז אנחנו כבר יודעים שה-PCR, אם אתה עושה אותו לא נכון, ואתה עושה אותו מספיק זמן, אתה תמצא גם מה שאין. כמו שמצאו אצל אנשים בתקופת הקורונה, אנשים שכבר החלימו, שלא היה, מצאו שעדיין יש להם, אבל זה לא משנה, כי שאריות תמיד נשארות. כך או אחרת, מדובר בחיסון שהוא ניסיוני. הוא מיוצר באינדונזיה. הוא לא עבר את כל שלבי האישור, הוא לא אושר לא באירופה, הוא לא אושר לא בארצות הברית, ומי שמייצר אותו, המפעל שמייצר אותו באינדונזיה, הוא מייצר אותו בחסות ארגון הבריאות העולמי. ומי שמפתח את החיסון במקום אחר, הוא איזשהו ישראלי, הוא ישב בוועדת הפוליו של משרד הבריאות, עד שפתאום התחילו לעלות, ואז הוא הצהיר שהוא כנראה באיזשהו, כנראה, הוא לא בטוח, אבל הוא כנראה באיזשהו ניגוד עניינים. הוא גם האדם שעובד אותו מיזם שמפתח את החיסון. אחרי אותו חיסון, אותו מיזם, ממומן על ידי לא פחות ולא יותר מקרן ביל ומלינדה גייטס, שהם, כידוע, התורם מספר אחד של ארגון הבריאות העולמי. הם תורמים בממוצע משהו בין 22 ל-24% מהתקציב השנתי, כאשר בגדול 2/3 הם תורמים ישירות מהקרן עצמה, מקרן גייטס, ושליש בעקיפין באמצעות גאבי, שגאבי עצמו זה מה שנקרא Global Alliance for Vaccination and Immunization, גם כן גוף שמקדם חיסונים. ביל גייטס הוא בעלי השליטה גם בגאבי, אז הוא עושה את זה חלקו ישיר וחלקו בלתי ישיר. כן. אז התורם הגדול של זה הוא גם מחזיק את העניין של הפיתוח של איזשהו חיסון ניסיוני, ואת כל זה רוצים לתת לילדים המסכנים, באמת, עזבי שהם עזתים. אבל למה להתעלל בילדים? ילדים ונשים זה בכל מקום צריך להיות איזשהו משהו הנה, התמונה שלך זה דוגמה. בבקשה. נשים וילדים, זה משהו לא מכניסנה למשוואה. ולעשות עליהם ניסיונות בצורה כזאת, על חיילים גם. למה? חיילים בניים שרובם קיבלו את החיסון בזמנו. עוד דבר שחשוב לציין, זה חיסון חי מוחלש. וידוע כבר חיסונים חיים מוחלשים עלולים לגרום למחלה. לכן, לפני כן, היו מחסנים, ואני בדור קיבלנו את החיסון הזה נגד פוליו, קיבלתי את המומט, ורק אחר כך באיזשהו שלב קיבלנו את הטיפות של החיסון החי מוחלש. כן. אני זוכר שהיה בתקופה שלי, היה לי חבר בבית ספר תיכון, היום הוא גם רופא, אני לא אזכיר את שמו, שאחד הדברים שהוא סבל, הוא באמת נשאר עם איזו חולשה בגפיים התחתונות, מחיסון. לא מהמומט, אלא מהחי מוחלש. החיסון הספציפי הזה אתה יודע משהו על החיסון הזה שנותנים עכשיו בעזה?
זה זן 2 חיים מוחלש. עוד פעם, אני קראתי איזה כתבה, אני אמצא את הסורס של זה ואני אשים את זה אחר כך בווידאו, אבל אני לא זוכרת בדיוק איפה קראתי את הכתבה, אבל הייתה כתבה שנתנו חיסון פוליו דרך ביל ומלינדה גייטס פאונדיישן לילדים בהודו ובאפריקה, שפגעו מאוד, באופן מאוד רציני בילדים אחר כך. כן, יש איזו עורכת דין דרום אפריקאית שהיא מאוד פעילה, שב"ם, משהו ברח לי השם, כל השם, אבל השם שלה הוא שב"ם. היא פעילה, והם עשו איזשהו סרט תיעודי על הפעילות הרפואית במרכאות, קרן גייטס באפריקה, וגם בנושא הפוליו וגם בנושא הטטנוס הם חטאו ויצרו שם מצבים של עקרות לנשים. יש המון דברים, אני חושב שהיא שלחה, ואם תרצי אני אצרף, ואני אחפש את זה, את הקישור בסרטון, ואני אצרף אותו, אשלח אותו בוואטסאפ, כי זה פשוט מקומם. כן, אני הייתי בשוק ששמעתי את זה, ולי זה ישר התחבר שהם כבר מתחילים, כאילו... אבל זו הפעילות שלו, אוקיי. זו הפעילות של האיש הזה. איש שיצר וירוסים לתוכנות שהוא מייצר, כדי למכור את האנטיווירוס, ועסק במחשבים, עכשיו הוא נהיה יועץ על בנושאי רפואה, והיום גם מזג האוויר, פשוט נראה כמו איזה, זאת אומרת מה, לפחות חצי אלוהים, אם לא יותר מזה. מי זה ביל גייטס הזה שרשום שם ברשימת הנושאים של המטוס לאי של אפשטיין? מי זה האיש הזה? מי שמו? אני חושבת שהוא קורא לזה בעצמו פילנטרו-קפיטליזם, שזה במסווה של פילנטרופיזם להרוויח כסף בעיקרון, שזה כל הסוד פה. זה היבט אחד, פילנטרו-קפיטליזם, לא הכרתי את המונח הזה, אבל אני כבר טבעתי מונח אחר, לפני כמה שנים כשהתחלתי לראות את התהליך המזדחל הזה של ריכוזיות, אני קורא לזה נאו-פאודליזם. נאו-פאודליזם. אנחנו פשוט רוצים להחזיר אותנו לתקופה הפאודלית, שהיו בעלי אחוזות, היו כמה עושי דברם, כמה סריסים, וכל השאר היו עבדים, פשוט עבדים, שהיו מעבדים את השדות, עוד משלמים לו מיסים, זה פשוט, לתקופה הזאת רוצים להחזיר אותה. אלפי שנות מאבק לשחרור ולקבל את הזכויות שאלוהים נתן, ירדו לטמיון אם זה יצליח. ועכשיו אני אתן לך דוגמה למשל, שתבין עד איפה, לאן זה הולך, מה שבנושא שהזכרנו קודם, והעניין של הנאו-פאודליזם. אני אתן לך דוגמה למשל, ב-2022 התקציב השנתי של ארצות הברית היה כמעט 6.2 טריליון דולר. היקף הסחר הבינלאומי באותה שנה, כפי שמופיע בבנק הסחר העולמי, היה 24.5 טריליון. זאת אומרת, פי ארבע מתקציב ארצות הברית. זה קרה כמה זמן? כמה שנים? זה היה ב-22. זה נתונים של 22. הסחר הבינלאומי לא לוקח בחשבון את הסחר הפנים-ארצי. אם הם ישלטו על הכל, אתה מגיע למשהו שכלכלית, אני קראתי לזה בכנסת, ממות. זה כמו משהו שעובר, אתה לא יכול לעצור. אין לך כלים משפטיים, כל כלי משפטי הוא מתמוסס כנגד העוצמה הכלכלית. כמובן כלים כלכליים לא יהיה כי הוא ישלוט בכל. אז זה הופך להיות תאגיד אחד עולמי, שהארגון בריאות העולמי כנראה הוא מקים אותו, תחת הגג, תחת קורת הגג של הארגון בריאות העולמי, הוא מוקם, אבל הוא ישלט בידי אחרים, שישלטו גם בארגון. והם יגידו לו מתי להכריז מגפה ומתי לא, ואיפה. ואז אנחנו נחיה באופן מתמיד בתקופה של מגפה או בין מגפות. זה מה שיהיה כל הזמן. וכן, גם רואים את זה, כל שבוע יש איזה מצב חירום חדש, היה את המונקי פוקס ואת הבירד פלו, כבר שכחנו מזה, עברו איזה כמה חודשים מאז הבירד פלו, פתאום התחילו לבוא כל מיני יתושים עם ה-EEE, שזה
עוד איזה מחלה של סוסים בכלל, או משהו כזה, אני לא זוכרת כבר את השם. תראה, יש פה מחקרים רפואיים שהם גואלים בפשע, שזה מה שבחקירות בסנאט ובקונגרס האמריקאי העלו את פאוצ'י ואת השותפים שלו על דברים שנקרא gain of function. gain of function זה בעצם תהליך שאתה לוקח גורם מזהם שהוא אופייני לזן מסוים של יצורים, ואתה משדרג אותו כדי שידביק זנים אחרים. זה ה-gain of function. לכן אמרו שהקורונה בעצם זה היה מהטלפים, אבל הוא עבר קפיצה לאנשים. זה בולשיט. זה יצא ממעבדה. אבל שלחו מישהו ששמו לו כיסוי עיניים ואמרו, לך תבדוק את הדברים, שזה האיש הזה מ-One Health. אז כל הדברים האלה לא עובד. עכשיו, פה בארץ הנושא השפעת העופות הוא היה פחות בולט, אבל היה לנו פה איזשהו ייצור מקומי שנקרא קדחת הנילוס, שגם זה כנראה לא הצליח לתפוס ולעשות, לחולל את ההפחדה ואת הפאניקה הנדרשת, לדעתי, זאת מחשבה שלי בלבד, הסיבה שהם לא בחרו בשפעת העופות, המשמעות של זה היה לייקר את העוף בחנויות. ואחד הסקטורים שיפגע מאוד מאוד קשה, זה אותו סקטור ששומר כשרות, בעיקר החרדים. כי ברגע שאין עופות, מה שנשאר להם זה דגים ובקר. והבקר הוא מאוד מאוד יקר. אותו דבר גם הכבש. ואז פשוט היו פוגעים מה שנקרא בבייס האלקטורלי שלהם. אז בחרו לא להיכנס לדבר הזה, כי זו הייתה המשמעות. במקומות אחרים אוכלים גם חלבונים, בשר מחיות אחרות גם כן, או חזיר. כן, זה היה גורם לזעם מטורף. בוודאי, כן. בוודאי. ומי שמנהל את משרד הבריאות זה איש ש"ס. אוקיי. לא מנהל, סליחה, מי שר הבריאות הוא איש ש"ס. כן. מי שמנהל אותו זה בעצם הפקידים, שהם, אגב, אני אמנע בשלב זה מלנקוב בשמות, אבל כולם כבר יודעים את השמות של האנשים. די פתוח לציבור, אפשר למצוא את זה באתר הכנסת. בוא תספר לי טיפה יותר על הפעילויות שלך, כי אני שמעתי, כבר עבר לא מעט זמן מאז שדיברנו בטלפון בפעם האחרונה, אבל סיפרת לי, אם אני זכור לי נכון, אתה נפגש עם עוד פעילים חברתיים, גם לא מהארץ, גם מחו"ל, באופן כאילו סדר גודל בינלאומי, ואתם עושים עוד דברים מאוד מעניינים, אז אם תוכל טיפה לספר לנו קצת יותר על כן, זה התחיל לי עוד לפני כן עם ארגונים בינלאומיים אחרים, מה שנקרא World Health Council, מועצת הבריאות העולמית, זה אנשים שבאו מתוך אותה מחאה נגד עונת הקורונה, ואמרו, קראו לילד בשמו, והם קראו לחקירה של כל הדברים הללו, שהאמת תצא לאור. וגם מתוך המסגרת הזאת, לצאת מארגון הבריאות העולמי, יצא לי ליצור קשר, דרך כיוון אחר, Freedom Coalition. זה גוף אמריקאי שבעיקר יש שם אנשים ממפלגה רפובליקנית. הם בעצם החתימו 49 סנטורים, שזה בעצם כמעט חצי, יש 100 סנטורים בסנאט, 49 רפובליקנים. הם חתמו על איזשהו מסמך שהם מתנגדים להפעלת או ביטול הריבונות של ארצות הברית ושל המדינות החברות בארצות הברית, וכניעה לתכתיבים של הפורום העולמי הכלכלי וארגון הבריאות העולמי וגם האו"ם. בהמשך הם ארגנו גם מכתב של 22 תובעים כלליים מ-22 מדינות, שהם אמרו שהם לעולם לא יאכילו ולא יאפשרו תכתיבים של הגופים שציינתי קודם. יש גם מכתב של מושלים של חלק מהמדינות, אני לא זוכר כמה מדינות, אבל זה גם קנה מידה של 20 ומשהו, ובחלק מהן, למיטב ידיעתי, זה 5 מדינות, לואיזיאנה, טקסס,
לא זוכר, אבל יש בסביבות 5 מדינות, שחלקם העבירו, חלקם יש להם כבר בקנה חקיקה, אוסרת מפורשות, תכתיבים או הפעלת תכתיבים של גופים בינלאומיים שלא נבחרו במדינות שלהם. מדהים. פעילות נגד התבצעה. עכשיו, לנו יש מבנה קצת שונה, למרות המבנה שעל פניו נראה דמוקרטי, אנחנו ממש לא דמוקרטי. האשליה הזו של הדמוקרטיה היא כנראה הייתה מאוד חזקה, והיא עדיין נותרה בחלק מהאנשים. נראה מה קורה פה. כי כפי שאנחנו רואים פה, דברים מתנהלים לפי אינטרסים צרים של קבוצת אנשים או... אבל זה מדהים לראות, ישראל יוצאת מארגון הבריאות העולמי, שיש אנשים כמוך שפועלים למען שינוי אמיתי. זה נותן הרבה אור, זה נותן הרבה תקווה, זה נותן הרבה מוטיבציה להמשיך. למעשה, הקואליציה הזאת, רון ג'ונסון, הוא סנטור רפובליקני, הוא בעצם יושב ראש השדולה הרפובליקנית, לא השדולה, יושב ראש הרפובליקנים בסנאט, הוא נתן גב לכנס שביצענו אותו תוך פחות משבוע, הצלחנו להעלות אותו, והבאנו אנשים, כולל חברי כנסת, הבאנו מפה את חבר כנסת קלנר, שהעביר כמה דברים שם בהקלטה או בזום. כל זה קרה לפני עצרת בארגון הבריאות העולמי, היו מכמה מדינות, ואני משער שהבאז הזה שנוצר, הוא זה שבעצם עצר את האמנה. אחרת יכול להיות שגם היא הייתה עוברת. לפי מה שהבנו, הייתה התנגדות רבה מאוד גם לתקנון, מסיבות דומות, ואיכשהו אמרו, אבל אי אפשר שאנחנו נצא עם 2 מסמכים שלא אושרו, אז עשו כל מיני תחמונים, כמו שהזכרתי קודם, והעבירו שזה משהו שהוא פשע. אז בעצם אתה רוצה להגיד לי שהוועדה בז'נבה התקיימה בגלל כל ההתנגדות שקמה ברחבי העולם? לא, לא, הוועדה הזאת הייתה מתוכננת, העצרת הזאת, יש להם עצרת מדי שנה. כן. העצרת כללית מתכנסת מדי שנה, והם מעבירים שם כל מיני דברים. אני לא זוכר כמה דברים העבירו בשנים הקודמות, לפני 20 שנה או יותר, אבל עכשיו יש להם איזו פעילות של שינויים לא סבירה, והיא דורסת פשוט, מונחים כמו זכויות אדם נמחקו מתוך התקנון, מה שנקרא טובת הכלל, מתחילים להשתחל בפנים, זה משהו לא נורמלי מה שקורה. וזה ארגון שאנחנו מדברים על הבריאות, זה בעצם עניין של הפרט, אתה אמור לדאוג לפרט, כי אתה לא דואג לבריאות של הכלל, אתה דואג לבריאות של הפרט, ואם הפרט בסדר, גם הכלל בסדר. אבל פה אצלנו זה כנראה מתחיל ההפך. אבל ההפך הזה הוא עובד רק בשיקולים כלכליים. כן, בהחלט. אין משהו יותר חשוב מהבריאות, אז אם כבר לטפל בלדאוג לבריאות, אז צריך לעשות את זה כמו שצריך. וכאן נכנס כל הדיון על החופש בחירה גם, לתת לבן אדם נכון. לבחור מה שמתאים לו. אבל זה בדיוק, הם לקחו את הבריאות, אחד הדברים הקדושים והמקודשים בעיני האנושות, והפכו אותו לקרדום לחפור בו. זה מה שהם עשו. הם לקחו וטימאו את המושג הזה בריאות. סתם מעניין אותי לדעת על הדיון בכנסת. יצא לך ללכת לעצרת בז'נבה, או שלא הלכת? לא הגעתי לשם. מה, תוכל לתת לנו כמה מילים, כאילו איך הייתה החוויה שלך, מה אתה חושב שהמסקנות היו? אני לא הייתי שם, אז אני לא יודע, לא הייתה לי איזושהי חוויה. בוועדה בכנסת? בכנסת? כן. בוועדה בכנסת שהייתי, כמו שאמרתי, היו שם אוזניים קשובות. מי שהיה שם מטעם משרד הבריאות נדרך לדברים, כי הבינו שיש כבר עיניים עליהם. אני לא יודע איך ינסו להעביר את זה בהמשך, אבל גם פה, לצערנו, מעבירים דברים במחשכים. מסתבר שהשר או מנכ"ל לא יודעים על פעולות של פקידים בכירים. לא יודע אם הם דוברים אמת או שהם משקרים, קשה לי לומר, אבל אם הם משקרים אז זה נורא, ואם הם דוברי אמת אז זה אומר שיש מישהו מתחת שחופר, יש איזה גייס חמישי שמתעסק עם משהו, והמנכ"ל או השר לא יודעים על כך. איך שלא תהפוך בזה, זה רע. זה לא נראה טוב. כן. לא נראה טוב לגמרי.
עכשיו, מה שכן הצלחנו בזה, היה שם איזושהי יוזמה של רוטמן ושל עוד אנשים להסביר איזושהי חוק, חוק הריבונות. להבנתי, נוגה ארבל התעסקה עם זה לא מעט, והיידי, זה משהו שכנראה הוא יעלה במושב החורף שמגיע כבר, ויעמוד להצבעה, ושיעמיד את הריבונות, כל מסמך בינלאומי שיחתם, זה צריך להיבחן מבחינת הריבונות. אני מקווה שזה יהיה משהו עם שיניים ולא יהיה משהו שיעקפו אותו. יעקפו אותו ולא יאכפו אותו. כן, שלא ימצאו דרך, כן, כן, מסביב. מזה אני חושש מהמהלכים מסביב. מה אתה מציע לצופים שלנו? כי המון אנשים מגיבים לי בקליפים שאני שמה, במדיה החברתית, הם אומרים אין מה לעשות, ומה כן אפשר לעשות לפי דעתך? איך בן אדם אחד יכול לעזור לנסות לשפר את איפה שאנחנו נמצאים כרגע? אני אומר כך, לא לעשות זה הדבר הכי קל. אבל מי שבגילאים מבוגרים ממני, הוא כבר חי את חייו, איך אומרים? חייו ועתידו מאחוריו. אבל לנו יש ילדים. אני עוד בשוק העבודה, אבל את יודעת, אני רואה קדימה, מקווה, יש עוד כמה שנים לחיות. אבל יש לי ילדים. אמן. ויש אנשים בגילי שיש להם גם נכדים. אז לפחות בשביל הדור הצעיר שווה להילחם. ולא רק ששווה להילחם, שווה לרתום אותו. גם אני נתקלתי בבית עם אמירות כמו מספיק עם הקונספירציות, מספיק עם הדברים. עכשיו, כל הקונספירציות, ההבדל בינם לבין מציאות הוא בסביבות חצי שנה. כי כל מה שהיה קונספירטיבי לפני חצי שנה, היום זה הפך למציאות. אז כמו שאמרתי, לא לעשות זה הכי קל, אבל חייבים לעשות. ונכון שאני אחד, ואני אומר לך בכנות, אני לא אגיד את מקום העבודה בדיוק, אבל גם מקום העבודה, הסתגלו עליי במשך 2.5 הזוי, אמרו לי משוגע, עד שבשלב מסוים, כבר כולם הסכימו, או רובם לפחות, חוץ מאחד, שצדקתי בכל מה שאמרתי. עכשיו, אתה צריך להיות חזק, נכון, זה לא קל, אבל אנחנו לא לבד. וזאת הסיבה, ואני חושב שזה התפקיד שלך, ואנשים כמוך, להפיץ את הדברים כדי שאנשים לא ירגישו לבד. המיינסטרים לא מראים את הדברים האלה כמו שלא מראים את המחאות שיש בברזיל, וכמו שלא מראים את הרבה מחאות, כדי שלא ייתנו השראה לשאר המקומות. הם רוצים שקט תעשייתי. אבל אנחנו כבודדים יכולים להתאגד, ויכולים להתארגן, וכבר לא, כשברגע שיש התארגנות כבר לא בודדים. ולבל נשכח, אנחנו הרוב, אם אנחנו לא נציית, וזה אחד הדברים, לא לציית, לא להסכים עם כל מה שנאמר, להפעיל חשיבה ביקורתית, לסגור את הטלוויזיה ואת תחנות המיינסטרים, ולהתחיל לקרוא דברים אחרים, לא לקבל את הניתוחים, את התוצאות, איך אומרים, כפרי בשל לפה, אלא להפשיל אותו בעצמך, או בעצמך, ולנתח, ולחשוב. אני יודע שבמשך שנים יש הרבה אנשים איך קראו לזה? טמבליזיה. אנשים עברו את התהליך הזה, וחלקם זה אפילו הושלם, שאם זה לא בטלוויזיה זה לא קיים, ואם בטלוויזיה אומרים שיש התחממות, לא משנה שבחוץ יש שלג, הם יגידו שיש התחממות. כן. אז אנחנו, כן, היו קריקטורות כאלה, אבל לצערי זה די נכון. אז לעשות, גם אם זה ברמה המקומית, גם אם זה ככה, ברגע שיש אחד ועוד אחד ועוד אחד, אנחנו כבר לא לבד. ואחת הסיבות למה שפעת העופות לא תפס, וגם המונקי פוקס לא כל כך תפס, זה שאנשים כבר לא נבהלו. היה ניסיון ליצור תבהלה בציבור, על ידי אמצעי תקשורת, לא תפס. כי כבר הבינו את העיקרון מהקורונה, וכבר הבינו שהיא הייתה עונה, וזה לא תפס, אז זה לא הולך. עכשיו הם מנסים להריץ את השלבים האחרים, ואחר כך שזה ישלים, הם יעשו את הדברים בכוח כנראה.
אבל עוד פעם, לא להיבהל, איך את קראת לערוץ שלך? עם אהבה ולא בפחד? לא בפחד. זה הכל. כי תראי מה הם עושים. הם פשוט, אותם הקבוצות שהן ממש ממש לא אליטיסטיות. חוץ מזה שהן עשירות כקורח, אבל מוסרית הן מסריחות לגמרי. מוסרית, יש שם ריקבון עצום. ואני לא רוצה להזכיר שמות, כי בתוך זה יש בתי מלוכה, ומספיק להזכיר את הנסיך אנדרו של בית המלוכה האנגלי, הוא לא יכול לתבוע אותי על הוצאת דיבה, כי זה פורסם כבר וזה כבר ידוע. אבל כמוהו יש לא מעט, יש לא מעט פוליטיקאים שביקרו באיש של אפשטיין. גם לפני הפדופילים. היו עוד הרבה, וגם היה את הבחור ההוא ששכחתי עכשיו איך קוראים לו, שהיה גם חבר מאוד טוב של משפחת המלוכה, שהיה לו תוכנית ילדים באנגליה. אני לא יודע, אני פשוט באיזשהו שלב אני מנסה לשמור על הנפש שלי כדי שלא תורעל לגמרי. כן. אבל נסת עמוק מדי. נכון, אבל אנחנו רואים שהם עשירים מאוד, אבל רקובים מאוד. כן. ואין להם כוח, והם גם פחדנים, אז הם מפעילים את האחרים. הם מפעילים את מה שנקרא אידיוטים שימושיים. הם מפעילים החל מאנשי צבא שפתאום מקבלים איזושהי הערכה נוספת מגופים אזרחיים, ועד לצערי רופאים מטומטמים, שפתאום רואים את עצמם כאילו מה שנקרא key opinion leader, מוביל דעה מרכזי. אבל הוא בכלל לא מרכזי, הם דיברו שטויות. ושתתבע אותי גליה רהב עם כל ההמלצות שלה. תתבע אותי על זה. היא דיברה שטויות. ויורם לס סתר אותה, בשידור. וואו. אז באמת, כל האנשים האלה, שפתאום יושבים, ויש שם ניגוד אינטרסים מובנה, כלכלי, הם אידיוטים שימושיים. לא להיבהל, לא להעריך. צר לי, אני כרופא, צר לי לומר, הייתה פגיעה באמינות של המקצוע. הרבה מאוד אנשים כבר לא מאמינים לרופאים, ואת יודעת מה? בצדק. בצדק. אני אומר לך את זה עם יד על הלב ועם הרבה מאוד כאב. בצדק. כי אני בוגר חול, ששם נשבענו את שבועת היפוקרטס. כולם זוכרים את הדיבר הראשון. קודם אל תזיק. אבל יש לזה עוד שניים. פרימום נון נוצ'רה, אל תזיק. סקונדום קוורה, דבר שני, תימנע מטיפולי יתר, וטרטיום סנארה. ורק בשלב השלישי, תפעל לריפוי. זאת אומרת, יש איזשהו סדר, הוא הגיוני, שהיה הגיוני כבר לפני למעלה מ2000 שנה. עוד בתקופת היפוקרטס. למה לרוץ ככה? אני חייבת להביע את הערכה העצומה שיש לי לראות רופא מדבר כל כך בפתיחות על הנושא המאוד מאוד לא שגרתי כביכול הזה. לא שגרתי, אני לא משתמשת במילה הנכונה. לא פופולרי? controversial. כאילו, איך? שערורייתי. לא, תשמעי, יש דברים, הדברים הם לא שנויים במחלוקת. הדברים הם לגמרי לא שנויים במחלוקת. הם לא אמיתיים, הם לא נכונים, לכן יש פה מחלוקת. כי המחלוקת היא בין הדבר האמיתי לבין הדבר המזויף, הנרטיב המזויף, הנרטיב האינטרסנטי, שלא שם במרכז את מה שצריך להיות, אלא את הרווח הכלכלי ואת השליטה הכלכלית. זה הדבר היחידי. שולטים גם בנרטיב, אז כן. נכון. זה הנרטיב, אז זה נהיה שערורייתי. אבל אני רוצה להגיד תודה רבה, רבה רבה על זה שהצטרפת אלינו היום. זה היה פשוט מדהים לשמוע את הסיפור האישי שלך ועל כל העבודה שאתה עושה. פשוט אין לי מילים, בתדהמה זה היה כבוד ענקי לארח אותך. תמשיך להילחם למען האמת ולהוציא את האמת לאור. תודה גם לאמנואל שהיה כל כך טוב עד עכשיו ברעיון.
תודה. ביי. יהיה המשך שבוע טוב וסוף שבוע נעים. אמן, ונתקשר. אמן. ביי. The attack is psychological and powerful.